10 וחצי בבוקר, הגיעו הרבה. נפגש יורק שוטר, מרכז מספר 5. שני לשביעי 2016. שלום דין דין. מרץ 16. עוד מעט וחצי. מאמא. תיארתי לעצמי שהוא הגיע לשם. עושה ככה בדיוק. שומעים? עכשיו הוא עובר עם הוידאו, כל אחד יגיד את השם שלו ושל הכלב. יאללה, נתחיל. אילונה ו? בקי. רון ודין? רוני. חזית ובל. שרון, תות ופיץ. לא, אפילו צילום באמצע, תהיה בריא. לא, זה יותר מדי בשבילי. ירוי ורוקי. ג'סיקה וטוני דניאל וזוי שני וליטי הבנת? הבנת על מה? דניאלה ובוני סופי ולינדה עינה וטינה ואנה עושים בעיתון המקומי אני דנה ואני